תראה כמה הירותים. איפה שלומי? תכף תראי את הירותים, תכף תראי אותו. קדימה! הביתה! זה שלומי? זה שלומי. זה שצועק קדימה הביתה? כן. קדימה! זה בסמכותיות כזאת. כן, בסמכותיות, קריזמטי מאוד. שבריר תמונה. זה האות האחרון משלומי זיו. סדרן הבטחה במסיבת נובה. קדימה, הביתה, שלומי. זהו עוד חלק שעוזר לבני המשפחה להרכיב עכשיו את הפאזל. מה קרה בדקות האלה רגע לפני החטיפה לעזה? הייתם שלושה בני משפחה אחת. נכון. שהיו בו מסיבה. נכון. ורק אתה חזרת. נכון. להגיד שאני לא אוכל את עצמי על זה, אני אשקר, אני אוכל את עצמי. ואני הייתי שם את אבי ושלומי, הייתי מתחלף איתם, אם הייתי יכול, אלף פעם צריך. אחי הגדול הוא באמת מנהל ביטחון מקצועי שחושב על הכל מהכל. אחיו של ינאי, אביו אליהו, הוא מנהל האבטחה במסיבה. בין השניים יש הפרש של 15 שנה. הרגשתי שאנחנו תאומים בנפש. ראית אותו כדמות אבאית כזאת, ראית אותו כחבר הכי טוב. אין תחליף לדבר כזה. המיקום המקורי של המסיבה בכלל לא היה אמור להיות ברעים, אלא בנתיבות. הם לא רצו לעשות את זה, כי הם חשבו, אולי יקרה פה איזה משהו של טילים, הם חשבו על הכל. שמחת עליו. ממש. והוא שמח על, את יודעת, על הצבא שיעזור לנו. תמיד היו נוהגים לפני כל אירוע שהם היו רוצים לעבוד בו, להגיד תפילת הדרך, אבל... איזה אבסורד זה ש... כמה אנשים יש פה? ביום ההוא כולם היו ביחד. שלומי, סדרן האבטחה, אביו המנהל וינאי שבא לבלות. כולם קרובי משפחה. קודם כל נפגשנו, ראיתי את שלומי בכניסה, אמרתי להם שלום כמו שצריך. פה? ממש פה? כאן. עכשיו ינאי לוקח את אשתו של שלומי ואחותו. יחד ינסו להבין. נכנסנו למסיבה, הבאנו להם לשתות, לאכול מה שהם רצו, שאלתי אותם אם הם צריכים משהו. אמר לי, עזוב, לך תתמקם, לך תהנה, עזוב, אל תדאג לי, אני לא... עשה שלום את זה. אחרי זה, אחרי זה. דבר איתי אחרי זה, הכל בסדר. כאן זה היה האוהלים, עיניי? כן, פה זה היה אזור האוהלים. אני התמקמתי ממש כאן, באוהל האחרון, איפה שאתם רואים את הדגל. פה זה התחיל. ליד אחיך. ממש, אביב הסביר לי כאילו איפה ללכת. הוא רצה שאני כנראה קרוב אליו. משם את כבר יוצאת לרחבה. היינו תמימים, בוא נקרא לזה ככה, לא היה לנו רגע אחד של דאגה. הוא שלח לי ב-12:15, בין שישי לשבת הודעה, ערה. סימסתי לו בחזרה, כן, מחכה לטלפון. כאילו, מחכה ללילה טוב. אז הוא התקשר. לא הלכת לישון, אמרתי לו, לא, אני מחכה לטלפון. אז שמעתי שהוא קצת בלחץ עבודה וכאלה. אין, לא הפריע לך, נדבר בבוקר. לא, לילה טוב, לילה טוב. הלילה שלא התחיל. בבוקר, כשנשמעת האזעקה, יהיה זה אחיו של ינאי, אביו, שיקרא לחוגגים להפסיק את המסיבה. הנה הוא כאן. להשתתח על הרצפה, ידיים על הראש. חבר'ה, לא להיות בפאניקה, הכל בסדר, זה אירוע שהוא שגרתי. הכל טוב, אנחנו ביחד בזה ואנחנו נצא מזה ביחד. קדימה! הביתה! שלומי, כמובן, בלי פחד בעיניים לרגע, מתקשר לחבר שלו. אחי, יש טילים, מה קורה איתך? לא, מה, הכל טוב, מצלם, תראה, תראה, עושה לו ככה. כולו צוחק, מבסוט. והאימא שלכם דיברה איתו בשלב הזה, נכון? כן. מומו, מה העניינים, מימוש? בסדר, אמא. ומה קורה? בסדר. הכל טוב. אנחנו פה, פיזרנו את המסיבה. בסדר, אתם, יש לכם מקום שם, מגן וזה, הכל? הכל בסדר. טוב, כפרה, אמא, לך, דבר איתי. אבל הכל לא בסדר. המחבלים כבר באים, ובזמן ששלומי מנסה להרגיע את כולם, אביו יוצא לצומת לפתוח ציר מילוט.
זאת תהפוך להיות משימת חייו. לפני שהוא מתחיל את החסימה, מחבלים באים אליו. הוא והעוזרים שלו וכמה שוטרים שהיו אותו נלחמים, הורגים אותם. בשלב הזה הוא שולח לי את ההקלטה, ינאי, יש חדירת מחבלים גדולה, זה כבר שהוא אחרי קרב. ינאי, תישארו שמה, בסדר? לא לזוז, תעדכן גם את שלומי. תישארו שמה, תנמיכו צללית. מחליט לסגור את הציר מכאן ומכאן, פותח ציר מילות, ובעצם כל מי שהיה באזור הזה ובאזור מסיבה, היה חייב להגיע לאזור הזה, כי האזור הזה זה כבר, אם את בורחת לכאן, זה כבר עזה. השעה הייתה 7:50 בערך. הכווין אותם לרוץ לכיוון השמש. רק תסתכלו על השמש ואל תפסיקו לרוץ. בשלב הזה אביב חוטף טיל RPG לתוך הרכב, הוא ושני שוטרים נהרגים במקום. טנדר עם פלח מגיע מהאזור הזה ומתחיל לרסס את כל מי שהוא רואה. קשה, קשה לראות את המקום שהכי נרצח בו. לא פשוט. לא פשוט, הוא ניסה להציל את כל מי שהוא יכל. בינתיים לינאי אין מושג שאביו נרצח, אבל הוא לא שומע אותו יותר בקשר. אז ינאי ושלומי מנסים לסייע לראשוני הפצועים. אני כאילו חשבתי שיש חייל צהל מולי שבא להציל אותנו, אני מסתובב, אני רואה קאט של קלצ'ניקוב, הוא פותח על הבאר, תפרק על המחסנית. וכל מי שמסביבי, 70% מהם נפלו, אני רואה אתם פשוט נופלים על הרצפה. אני יכול להגיד עכשיו שאני כמו גבר, אין פחד והכל, אבל בלילות הראשונים אני לא נרדמתי. בלילות הראשונים אני ראיתי את המחבל מולי. הייתי בטראומה שאני לא יודע עד היום איך יצאתי מזה. שלומי ברח לכאן, אני ברחתי לאזור העצים שם. אני עברתי כאילו את הבמה, בעצם פה היה במה, פה היה ברים, רכבים פשוט עצרו ולקחו אותי משם. זאת אומרת, נכנסת לתוך איזשהו רכב שאתה לא מכיר בכלל. נכון. הנה כמה שניות שנקלטו במצלמה של ינאי רגע לפני שהתעלף. רואים את הוואן, הבהלה והבריחה. זאת אומרת, אתם נוסעים ויורים עליכם? כן, אנחנו ממש מחכים לנו בצידי הכביש, יורים עלינו, פוגעים ברכב. אני אומר להם, אל תרימו את הראש, יש פה מחבלים, אל תרימו את הראש, אני צורח עליהם. כולם רואים מה קורה בחוץ, אנחנו רואים גופות מוטלות על הרצפה. ינאי ניצל. שלומי, שהתפצל ממנו, מוגדר חטוף עכשיו. הכלניות האדומות האלה זה משהו מטורף. איכון הטלפון שלו הראה שהוא בדרך לקיבוץ רעים, אבל מאז אין כל סימן. למי הוא עזר? מי איתו? כל כך הרבה שאלות. זה מטורף. נסה להבין מה הוא עבר בדרך, מה הוא ראה. וואו. תראי. כשאת צועדת פה ב... אני רואה אותו רץ. זה מה שאני רואה, אני רואה אותו רץ. אני ממש רואה אותו. בא לי ללכת אליו. רק לעטוף אותו, רק לחבק אותו. לשמוע ממנו. את יודעת, יש מלא חטופים שיש להם עדויות, סרטונים, תמונות. אין לנו שום דבר. כמה צמח פה. אתמול ציינו יום הולדת 41 שלו. זה הכל יחד, אין נפרד, אין לבד, אני לא מכירה את המושג הזה לבד. אני רוצה שידעו שאביו אחי היה גיבור ושלומי שחטוף בעזה היה גיבור. רק בשבילם.